שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הנה מספר דברים על האורחת שלי היום. כשהייתה ילדה, למדה במנזר בטורקיה, שם חוותה לראשונה אנטישמיות. אמא הייתה מורה לשירה ולכן גדלה בבית שהתנגנה בו מוזיקה קלאסית והתארחו בו אמנים ומוסיקאים. את בעלה הכירה כשהייתה בת 16 ונישאה לו כשהייתה בת 20. השנה הם סוגרים 50 שנות נישואים. ב-1998 נבחרה לראשות עיריית הרצליה, האישה הראשונה והיחידה עד כה בתפקיד שם, בעיר הזאת. שלום לחברת הכנסת יעל גרמן, מסיעת יש עתיד. שלום נחמה. מה שלומך? טוב, תודה, מה שלומך? אני בסדר, ברוך השם. ימים סוערים בכנסת. כרגיל. ראית פעם יום לא סוער בכנסת? כן, היו ימים אחרים, את יודעת, אבל אולי אני טועה, אולי הזיכרון כבר... אני לא זוכרת, אני ממש לא זוכרת. כמה שנים את חברת כנסת? 5 שנים. 5 שנים כבר, וואו. כבר למעלה מחמש, 5.5. כן, וואו, איך הזמן אף לא. אבל אני רוצה באמת להתחיל איתך עם העניין של הרשויות המקומיות. את היית האישה היחידה, בין הראשונות שנבחרו בכלל, לראשות עירייה בישראל. יחד עם מרים פיירברג, בנתניה היינו למעשה ראשונות אחרי תקופה ארוכה ארוכה שלא הייתה. הייתה פעם בראשון לתקופה קצרה, וזהו. ואנחנו רואים שגם היום יש למעלה מ-200 רשויות, ערים ורשויות ומועצות מקומיות, מספר אנשים שנמצא בתפקיד הזה, של לנהל עיר, שלדעתי זה לא פחות מלהיות שר, הוא קטן מדי, קטן מאוד וקטן מדי. איך את מסבירה את זה ולמה? קודם כל, את צודקת. ואני יכולה לומר לך שלדעתי, ישראל פשוט מחכה לנשים. היא מחכה לנשים גם בפוליטיקה הארצית, אבל בעיקר בפוליטיקה המקומית. את לא מתארת לעצמך כמה שהפוליטיקה המקומית מתאימה לנשים. למה? תסבירי את עצמך. כי צריך המון אמפתיה, אהבה של בן אדם, יכולת של עבודת צוות, והיא עוסקת בדברים שאנחנו בחינוך, ברווחה. אבל זה לא רק דברים שייחודיים לנשים. נכון, זה לא. אפילו לא יפי העיר, כי הנה תראי את תל אביב עומד בראשה רון חולדאי, והעיר הולכת ונהיית יפה מעיר רגע לרגע. גם גברים יכולים לנהל. גם גברים יכולים. ואם הם מתחברים לצד הנשי שלהם. לא, אנחנו לא פוסלים את הגברים, אבל נשים לא פחות. מה שקורה לדעתי, שנשים, יש שתי בעיות. בעיה אחת, שכדי באמת להתמסר לתפקיד כמו ראש עיר, את צריכה לדעת שאת מוותרת. את מוותרת על החיים הפרטיים, ואת מוותרת על החיים המשפחתיים בעיקר. וזה ויתור שקשה בעיקר לנשים צעירות שמטופלות בילדים קטנים. אבל יותר מכך, אני חושבת שאנחנו עד היום, עם כל התנועה לשחרור מעמד האישה, אנחנו עד היום לא מאמינות בכוח שלנו. נשים לא מעזות לבוא ולהעמיד מועמדות, הן תמיד חושבות שהן פחות טובות. אבל אחרי התנועה לשחרור האישה, ומיטו, ומה לא, עדיין נשים חוששות לעמוד בפרונט ולהגיד, אני מוכנה. כן. את יודעת, אני רואה את זה גם אפילו שמזמינים נשים לפאנלים בטלוויזיה. נכון. תמיד הן אומרות, לא, אני צריכה לחשוב על זה, לא בטוח שאני הכי טובה לנושא, יש מישהו, ותמיד הן, למה זה קורה לנו? זה ממש כך, אני זוכרת שאחת הרוחות, עוד ברשות השידור, באה ואמרה לי, אין פעם שאני מזמינה ביום שישי אישה, ושהיא לא תגיד לי, אני לא יכולה לוותר בגלל המשפחה. אין פעם שאני מזמינה גבר, ושלא יאמר לי, אני מוכן. ברור. זאת אומרת, יש לנו סדרי עדיפויות, והמשפחה עומדת בסדר עדיפות מאוד גבוה אצלנו. שזה גם בסדר. אני חושבת שזה בסדר גמור, אבל זה הסבר, זה לא תירוץ, זה הסבר אמיתי. כן. מדוע נשים פחות מוכנות לוותר באמת על המשפחה, על החיים הפרטיים, ופחות מעזות ללכת ולהתמודד. כן, אנחנו גם, בחברה הישראלית גם בכלל, מקום האישה מסוים, מקום הגבר הוא עוד יותר מסוים. אנחנו רואים את זה גם במגזר הציבורי, שרואים, נשים אמנם מתקדמות לתפקידים בכירים, אבל הרוב הם משרות אם, הם רוצות לגמור לעבוד ב3, הם לא רוצות שעות נוספות, והגברים ממשיכים לעבוד עד 7 בערב, ומתקדמים לתפקידים יותר בכירים. שוב, כן. בגלל העדפות שלנו. נכון. כי אישה רוצה לחזור ולראות את הילד, ולהיות איתו, ולשיב אותו לישון. ולגבר זה כנראה עדיין פחות, באמת אנחנו כאן מכלילות. לא, הכללה אני ברורה. אני מכירה ברור. הרבה מאוד גברים, שדרך אגב היום משמשים כאקרי בית. נכון, אני מכירה באופן איזה. גם אני. וכאלה שלא מבטרים על להשכיב, אני באמת מכירה, ואנחנו מדברים כמובן בסטטיסטיקות, ובגדול, בגדול, הנשים פחות מבטרות על הבית, הגברים יותר בקלות. כן, אבל יכול להיות שהמדינה פה צריכה או להתחיל את החינוך לעניין הזה בגיל יותר
מוקדם, וגם לאפשר באמת לנשים, אם זה בדרך של מעונות יום ובדרכים אחרות, שיאפשרו לנשים לממש את עצמם, להשאיר את הילדים עד שעה מאוחרת יותר, כמו שנהוג בסקנדינביה, יש, אני לא יודעת אם להשאיר ילד עד שש בערב, זה המתכון הנכון, אבל שיהיה את זה למי שרוצה, ושהיא לא תרגיש רגשי אשם, שהילד עבר מהגן למטפלת, והיא רק מגיעה בשבע בערב. נכון, ואל תשכחי שבסקנדינביה יש גם דחיקה. הם עשו חקיקה מאוד מאוד דרמטית. מאוד מתקדמת גם. מאוד מתקדמת, שמדברת על שריון, על חובת שריון של לפחות 40% נשים. בכל מקום, שבאמת, כולל בפרלמנט. כן. בוודאי, פרלמנט ורשויות מקומיות, ואצלנו זה עדיין לא קיים. ברגע שאנחנו באמת נשריין, כן. תימצן אנשים ראויות, ואנחנו אולי באמת נתקדם. כן, אז יש לך איזה משהו להגיד לנשים לקראת הרשויות המקומיות? כן, שזו חוויה, שזה באמת, ראש עיר זה תפקיד בלתי רגיל. דרך התפקיד הזה את יכולה לממש הרבה מאוד מהרעיונות והערכים והחלומות שיש לך. הרי כל אחת הייתה רוצה שהעיר שלה תהיה כך, שהחינוך של הילדים שלה יהיה בצורה כזאת. אז הנה, יש לך הזדמנות. אבל גם אם את לא רצה לרשות העיר, רוצי למועצה. לכי, תעזי, את יכולה, את לא פחות טובה מאף גבר שרץ היום למועצה ולרשות. נכון. ואת כבר 5.5 שנים חברת כנסת, את היית גם שרת הבריאות, התפקיד הראשון שלך בעצם, עוד לפני שנהיית חברת כנסת, ישר הפילו אותך לתפקיד של שרת הבריאות. עשית דברים, אבל כשאת רואה היום מה שקורה במערכת הבריאות, ליבך נחמץ או שאת אומרת, ליצמן הוא שר בריאות, סגן שר בתפקיד של שר, או אני לא יודעת איך קוראים לזה, עושה את הדברים נכון? תראה, אני מאוד... את נאנחת, למה? אני נאנחת מפני שאני במצוקה בשאלה הזו. מצד אחד, אני חושבת שזה לא ראוי ששר בריאות לשעבר יעביר ביקורת על שר בריאות מכהן. זה הדבר הכי קל, ולערכתי מבחינה אתית הוא לא נכון. מצד שני, אני פשוט חושבת שמה שליצמן עושה זה דיבורים ולא מעשים. הוא המון מדבר, הוא כן. כל הזמן נחמד, כל הזמן מחייך, כל הזמן אומר אני אטפל ואני אטפל. בפועל יש מצוקה נוראית. תראי, רק עכשיו אנחנו גילינו כן. שמה שקורה זה שאת המשאבים שכביכול היו צריכים להעביר לקיצור תורים, מעבירים הכסף שכביכול עובר ממשרד הבריאות לבתי החולים, עובר לבתי החולים הפרטיים ולא לבתי החולים הציבוריים. ואלה נאנקים תחת העול, כאשר התורים הולכים ונעשים יותר ויותר ארוכים, כאשר אפילו נושא כזה קריטי כמו אישון, את יודעת, החוק שאתמול אנחנו שמענו שהוקפה, איפה שר הבריאות? 8,000 איש מתים מדי שנה מאישון, איפה הוא? הוא מתעסק בפוליטיקה ארצית. הוא מתעסק בחוק הגיוס, הוא מתעסק בערד, הוא לא מתעסק בבריאות. הוא פוליטיקאי במפלגה סקטוריאלית שיש לו עוד עניינים חוץ מהבריאות. אז אני מצטערת, אבל הוא קיבל על עצמו תפקיד, וכשר הבריאות הוא צריך להיות שר בריאות של כולם. אבל תדעת, אמר בזמנו, אם אני לא טועה, מנכ״ל בית החולים איכילוב, הוא אמר שהדרך לפתור את מצוקת בתי החולים הציבוריים היא לאפשר לביטוחים המשלימים ולביטוחים הפרטיים לממן טיפולים בתוך בתי החולים עצמם, כמו שקורה באסותא או בבתי חולים פרטיים אחרים. למה זה לא מתקדם? יש בזה היגיון גם. לא, ממש לא. אני חשבתי שדווקא כן. לא, זה השרב. אם זה רוני גמזו, הוא מעולם לא אמר את זה. לא, לא רוני גמזו, זה הקודם. כן. ברבש. גבי ברבש. יכול להיות. אז את יודעת שאנחנו ישבנו על המדוכה במשך שנה, והופיעו בפני עבודה שעמדתי בראשה, באמת מיטב המומחים, אנשי המקצוע בתחום הבריאות, ובסופו של דבר הגענו למסקנה ששרפ זאת גלולת רעל לבריאות, למערכת הבריאות, בעיקר למערכת הבריאות הציבורית, מפני שהיא תגדיל את הפערים שקיימים היום. ברגע שאת מאפשרת להכניס לתוך המערכת הציבורית, מערכת פרטית, את יוצרת פערים שלאחר מכן אי אפשר יהיה לסגור אותם. אבל תראי, מה קורה היום? מנהלי מחלקות, רופאים בכירים, בשעה 3 הם מסיימים את יום העבודה שלהם, מה הם עושים? הם הולכים לעבוד בבתי חולים פרטיים או בקליניקות הפרטיות שלהם, באמצעות הביטוחים המשלימים. נכון. עכשיו, היה והיו אומרים להם,
תישארו בבית החולים. את הביטוח המשלים הזה נעשה אחר הצהריים, במקום שתלכו לפרקטיקה הפרטית שלכם, תקבלו את אותו כסף מאיתנו בתוך בתי החולים ונקצר תורים. למה זה לא בסדר? זה נורא והיום, אבל יש כן פתרון. הפתרון הוא של פול טיימרים. את צודקת, צריך להשאיר באמת את אותם רופאים שעוברים בשעה 2-3 לבתי החולים הפרטיים, צריך להשאיר אותם בבתי החולים הציבוריים, על ידי כך שתתני להם משכורות יותר גבוהות. הם יהיו פול טיימרים, הם יתחייבו לעבוד אך ורק במערכת הציבורית, אבל זה מחייב הזרמת כספים. אני רוצה להזכיר לך... זה הזרמת כספים. אז אני רוצה להזכיר לך שבסוף 2014, כשאנחנו היינו עדיין בממשלה, אנחנו העברנו את תקציב 2015, והוספנו למערכת הבריאות 1 מיליארד שקל. ומה קרה עם זה? מתוכם 700 מיליון לבסיס, שהיום היו 3 מיליארד. מה קרה לזה? מה קרה? שהממשלה התחלפה, וכמובן שמשרד האוצר התכחש להבטחה. הכסף לא עבר, ומערכת הבריאות הציבורית היום רעבה. היא לא קורסת. אני מסרבת לומר שהיא קורסת. היא לא קורסת. יש לנו עדיין מערכת בריאות נהדרת, אבל היא במגמה של אי שוויון, שאם היא תימשך, אנחנו נהיה בשתי מערכות. מערכת ציבורית ענייה ומערכת פרטית עשירה. אוקיי. יש עוד חוק שעולה, ואת מאוד מעורבת בו, זה חוק הפונדקאות לגאים, למשפחות גאות, למשפחות... לא יודעת אפילו איך לקרוא לזה, משפחות של גאים וגאות. הומוסקסואלים ולסביות. הומוסקסואלים ולסביות, להט"בים לסוגיהם. נכון. כי יש כל מיני בעניין הזה. יש גם טרנסג'נדרים ובי. בדיוק. ולמה המדינה לא מאפשרת את זה? הרי כל... היום אנחנו נמצאים בחברה מאוד פתוחה, מקבל את הכל. הילדים זה נראה להם דבר מובן מאליו שיש שני אבות או שתי אמאות, או אבא ואמא, או אמא, או רק אבא. אז איפה הבעיה פה? פוליטית. פוליטית, שיש של החרדים. חרדים, חד וחלק. את יודעת, החרדים מהווים, ואני מדברת על החרדים, על אגודת ישראל, הם מהווים 5% מהכנסת, 6 חברי כנסת בלבד. ועדיין. והם קובעים ל-95% מהאוכלוסייה כיצד לחיות. לא רק בעניין של הלהט"בים, אלא גם אנחנו לא מעבירים את הנושא של ברית הזוגיות, שהיא לאו דווקא לקהילה הגאה, היא גם לילדים שלנו שרוצים להינשא אולי באורח שונה, לא באורח אורתודוקסי. היא לא מעבירה את תחבורה ציבורית בשבת, בשעה שגם לגבי תחבורה ציבורית בשבת, וגם לגבי, דרך אגב, כל החוקים של הלהט"בים, וגם לגבי ברית הזוגיות, אנחנו יודעים מכל המחקרים וכל הסקרים שנעשו, שיש רוב של למעלה מ-70% בציבור שרוצה. שתומך בזה, שתומך. אז איפה הדמוקרטיה? זה דבר הכי פחות דמוקרטי מה שקורה פה. אז אולי אל תלחמי בחוקים, תלחמי בשינוי שיטת הממשל. כלומר, שלא תהיה ממשלה קואליציונית, אלא יהיה איזה סוג ממשל אחר, שאז מי שראש ממשלה באמת יכול להעביר את מה שהוא רוצה, והוא לא תלוי במפלגה סחטנית. תנית כזו או אחרת. אז תראה, קצת קשה להילחם בהכל. מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים להיות אלטרנטיבה, ואנחנו לדעתי יש אלטרנטיבה. עתיד, יש עתיד, בוודאי. גם אתם תעשו ממשלה קואליציונית, אני... ותאלצו להיכנע לקבוצת לחץ כזו או אחרת. אז אני רוצה או שתהיו בממשלת נתניהו הבאה, אם הוא ירוץ. אז יש פתרון אחר. אוקיי. יש דבר כזה שנקרא חופש בחירה, חופש הצבעה. זה לא... על כל דבר? אומר... על כל נושא? לא. על נושאים של באמת, נושאים ערכיים, דת ומדינה. אפשר בהחלט לעשות קואליציה עם חרדים ועם דתיים, ובנושאים מסוימים שהם באמת דת ומדינה, לתת להם חופש הצבעה. אני עשיתי את זה בקטן בהרצליה. כן, אבל זה לא אותו דבר. לא היית צריכה להחליט על נישואים אזרחיים, לא היית צריכה... אבל החלטתי על תחבורה ציבורית בשבת. אוקיי. והחלטתי על פתיחת קניון בשבת. אז מה היה? והחרדים נשארו בתוך הקואליציה, הם הצביעו נגד ונשארו מפני שהיה להם הרבה מאוד יתרונות אחרים שהיה להם חבל לוותר. אז יגיד לכם, בזמנו אמר דוד לוי, שר החוץ, ואנחנו מכירים את דוד לוי, הוא אמר שזו בעצם עריצות הרוב. יהיה לך את הרוב, את תגיד להם, אוקיי, אתם יכולים להצביע נגד, אבל אתם תדעו מראש, אין לזה שום השפעה. אז מה עשינו? איפה אנחנו באים לידי, מביאים לידי ביטוי את המגוון של האוכלוסייה בישראל, מבלי לתת לחרדים את האפשרות להכניע את כולנו? בדיוק בדרך הזו. רק עם חופש הצבעה. אני היום חושבת שיש עריצות של מיעוט. כאשר 5%, 6 חברי כנסת קובעים לנו איזה חוקים יעברו ואיזה לא חוקים יעברו. ואני רוצה להזכיר לך, תתחלת באמת בחוקים הלהט"בים, חוק הפונדקאות, שכשאני העברתי אותו בקריאה ראשונה, דיבר על כך שהפונדקאות פתוחה לכל, לא רק לגבר ואישה, אלא גם לגבר וגבר ולאישה ואישה. מי שרוצה להביא ילד לעולם ולא יכול לעשות את זה. גם ליחידים. היום הממשלה מביאה חוק שמוחקת בכלל את קיומם
של זוגות חד מיניים. אין בעולם הזה קהילה גאה. אבל איך את קהילה, אני רק רוצה להשלים ולבוא ולומר, זאת קהילה שממלאת את כל החובות שלה. היא משרתת בצבא. 10% מאוכלוסייה, כך טוענים. אולי 10%. זה יותר מהחרדים, את אומרת. בוודאי, 10%, לא כולם כמובן יצאו מן הארון, אבל בוודאי ישנם אנשים שמרגישים את זה. קהילה שהיא נמצאת בכל המגזרים, היא נמצאת פה בטלוויזיה, אומנים, שופטים, חברי כנסת. נגיד שיש אלוף בצבא שהוא הפרקליט. אלוף בצבא. כולם יודעים את זה. שופטים, בכל מקום הם ממלאים את כל החובות שלהם, אבל כשזה בא לזכות אלמנטרית של נישואים, אימוץ, פונדקאות. או בכלל, עוד המון דברים אחרים. ועוד הרבה דברים אחרים. כולם. שם מדינה שקוראת לעצמה דמוקרטית, ודרך גם מדינה שמתגאה ביחס הליברלי שלה לקהילה, שמספרת בחול איזה יחד. על מצד הגאווה וכו'. אז המדינה הזו שוללת זכויות אלמנטריות. זה עריצות של מיעוט. אוקיי, אבל איך את מסבירה את זה, חברת הכנסת גרמן, שאנשים לא יוצאים לרחובות? אנשים, אחרי המחאה החברתית של 2011, הם לא יוצאים. הם נראה שהם אמרו, הרימו ידיים ואמרו, זה לא יעזור לנו אז כבר. אז נחמה, אני רוצה להזכיר לך שכאשר המדינה העבירה את חוות הדעת המבישה לגבי אימוץ של בני זוג מאותו מין, יצאו לרחובות. עשרות אלפים, אנחנו היינו ברחובות, נסענו שלטים, אמא ואמא, היו כאלה שהחזיקו, גם לי מגיע להיות סבתא גאה. היינו עשרות אלפים ברחובות, זה לא נכון, לא שותקים. עזר? כן, זה עזר. הממשלה אמרה שהיא תשנה את החוק, היא עדיין לא שינתה אוקיי, אותו. אבל היא לפחות הכריזה. אבל בואי נאמר כך, הנה אנחנו ראינו את סיעת יש עתיד, שאת חלק ממנה, שהגיע חוק הגיוס, שהוא לא שוויוני, ולא גורם לשוויון בנטל, והוא לא מביא כמעט לגיוס של חרדים, ואתם הצבעתם בעד, הלכתם יחד עם החרדים, במקום לנצל את ההזדמנות ולהצביע יחד עם האופוזיציה. אז קודם כל לא הצבענו עם החרדים, כי החרדים הצביעו נגד, כמו שאת כן, יודעת. אבל, כן, זה אבל... זה ממש לא הצבענו, הם מבינים. מאחורי הקלעים הבדקו טוב טוב אם יש רוב לחוק הזה. את אני, יודעת את זה גם. אני, יכול להיות, בהחלט, אני לא מתכחשת. אני רוצה לומר לך, נחמה, סביב הסיפור הזה של חוק הגיוס, יש המון דיסאינפורמציה והרבה מאוד השמצות כנגד יש עתיד שאין להם שחר. יש עתיד דוגלת... את יכולה דוגלת... להגיד את זה לציבור, את לא יכולה להגיד את זה לי, שאני מתמצאת... אני אומרת את זה ב... לך. לא, אני... לא. אתם... אז תרשי לי. אוקיי, בבקשה. תרשי לי. מכיוון שאני מכירה אותו טוב מאוד, אני מכירה את כל ההשתלשלות, החל מחוק טל ב-2002, דרך חוק טל 2, 2007, דרך 2015, 2014, שאנחנו העברנו וכו' וכו', ואני מכירה גם את פסיקות בגץ. צריך להבין, בגץ אמר לאורך כל הדרך, גם בחוק טל, וגם כאשר הוא פסל את תיקון 21 כן. שהעבירה הכנסת הנוכחית, הוא בא ואמר דבר כזה. אנחנו לא רוצים חוק שיבוא עכשיו במהירות ובבת אחת וישנה ויגייס רבים. לא, אנחנו רוצים חוק שאפילו אם הוא יהיה איתי ואפילו אם הוא יהיה לטווח ארוך, הוא יביא לשינוי. וזה החוק, גם תיקון 19 שלנו היה כזה, וגם תיקון 23. אני לא. מכיוון שאני מכירה, אני, okay. לא, אני לא מתחמקת, ונכון שתיקון 23 מושך את הזמן לשש, שש וחצי שנים. ואז הם מתגייסים עם ילדים, ועולים מאוד... לנו הרבה מאוד כסף, במקום שיתגייסו כמו כולם ויעבדו. כל מי שמתגייס עם ילדים עולה. אבל מה שקורה פה, יש כאן... החילונים לא מתגייסים עם ילדים, כי הם מתגייסים בגיל 18. נכון. לא, לא, אני לא אומרת שיש פה שוויון מלא, גם אין שוויון מלא בתוך הגיוס. את יודעת שגברים מתגייסים יותר מן נשים, וברמת כן. השרון וברעננה מתגייסים יותר מאשר בצפת. אבל לא, אני רוצה כן לסיים ולומר, יש פה חוק שמי שניסח אותו זה הצבא. לא אנשים פוליטיים. גם לצבא נתנו... כן, אבל גם לצבא נתנו פרמטרים. בואו, לא נתבוא. יכול להיות. אל תתכסו בשמיכה של הצבא. אבל זה פעם ראשונה שיועצים משפטיים, יועץ משפטי של משרד הביטחון, מנסח חוק בהתאם דרך אגב... בהתאם למדיניות שבטח אמרו לו, אבל אנחנו חייבות להמשיך. אבל אני רק אשלים, בהתאם ל... את שלמה עם זה? אני שלמה, אני חושבת שיש פה עיקרון נכון. ודאי שאם אנחנו היינו משנים פה ושם. אבל יש כאן עיקרון שבא ואומר, החרדים צריכים להתגייס, ואם הם לא יתגייסו, יהיה להם סנקציות. זו הכנה לקראת כניסתכם הבאה לממשלה בראשות נתניהו, או שאת יכולה להגיד לי, אנחנו עם נתניהו, כמו שבעבר אמר לפיד, לא נשב. תראי, אני יכולה לומר לך שזה ממש לא הכנה לכניסה עם נתניהו. אני מאמינה בדבר כזה. אני מאמינה שנתניהו עומד בפני כתבי אישום, ואני מאמינה שהם יוגשו בחודשים הקרובים. ואין שום סיכוי בעולם שהוא יתמודד. בוודאי הוא... הוא לא יתמודד? לדעתי הוא גם לא יתמודד. ואם הוא יתמודד,
ויוגשו נגדו כתבי אישום, אני יכולה לומר לך, לא נשב איתו. ואם לא, אם עד הבחירות הבאות יהיו מתי שיהיו, כנראה בתחילת 2019, ולא יוגשו עדיין כתבי אישום, אתם תשבו איתו? אם לא יוגשו כתבי אישום, אנחנו לא יודעים מה יהיה. איזה תשובה. נו, טוב, אבל את יודעת? את גם את לא יודעת. אני לא יודעת, אבל פעם הייתם הרבה יותר נחושים ואמרתם איתו לא. הנחישות שלנו היא בכך שאנחנו מכינים אלטרנטיבה, ואנחנו רוצים להאמין שנהיה אלטרנטיבה. כמי שפעם הייתה במרץ, את מסוגלת לומר את זה? אני אומרת לך את זה, נתניהו סיים את דרכו. לנתניהו אין מה לעשות בראש ממשלה. הוא סיים את דרכו, נתניהו של היום זה לא נתניהו של פעם, והגיע זמנו ללכת הביתה. עכשיו בוא נתחיל לראות קצת צילומים ששלחת לנו, ואז אנחנו נוכל, את רואה את זה שם, אני אראה את זה פה. אז זה ביום ניסיון, לפני 50 שנה. איך קוראים לבעלך? יוסי. הכרתם במסיבה שאת ערכת, היית בת 16? כן. והוא הגיע, ואת אמרת, זה האיש? לא, באותו רגע לא אמרתי, זה האיש, אבל התחלנו לצאת, וזמן קצר אחרי זה החלטתי שכן, זאת אהבת חיי. ואז בגיל 20? התחתנת עוד לפני שהיית בצבא? כן, נכון. אבל איך? אני למדתי בסמינר, בסמינר לוינסקי. אוקיי, עשית דחייה. ואז בשנה השנייה של הסמינר, ניסינו. הבנתי. ואז בגלל שניסינו, לא הייתי בצבא. יש לנו גם תמונה שלכם היום. וזה תמונה מעכשיו? ממש ממש, מתי? זה עם יוסי עכשיו. נכון, זה באחד מחגיגות יום ההולדת אצל ביתי. אוקיי, מה התמונה הבאה שיש לנו? זה עם ההורים? כן, שנפטרו כבר לפני שנים, אבל הם גרו אצלי בבית 10 שנים. וואו. 10 שנים מאושרות לכולנו. זה היה אחד הדברים הנכונים שעשיתי בחיים. יש משהו בעניין הזה שגרים ביחד. משגע נחמה. שבט, נכון? משהו. יש בזה משהו, כן. בלתי רגיל. היום זה כבר פחות קורה. את גם משלימה מעגל, כי את יודעת מה שקורה עם ההורים, שבגיל הנעורים את מורדת נגדם. נכון. בגיל שיש לך ילדים. קודם כל מגדלים אותך כדי להגיע לגיל הנעורים. נכון. ואוכלים קש. ואז את מורדת. ולאחר מכן את עסוקה עם הילדים, אז אין לך זמן. ובתקופה הזו שהילדים כבר מחוץ לבית, את מסוגלת להשלים מעגל ובאמת להיות איתם. כן. מה שלא תמיד מצליחים אם הם נפטרים לפני זה. אז היה לי מזל. את התמונה הבאה, זה עם השבט שלך, שאת הקמת. זה כל השבט. איפה הקטנטנים? אני חושבת, כן, יש עוד תמונה. הנה ניצן, וכן, כולם נמצאים פה, וקרן על הגב של גיא. כמה נכדים יש לך שיוברים? 6 נכדים. ובטח בחד תמונה, חסר אייל, הבן. כן, אייל באמת חסר. אייל הבן, שנהרג בצבא בעצם, נכון? נהרג בצבא, כן. כן, ואת, אני יודעת שאת לא עושה מזה דגל, לא, ואת לא, לא, אני יודעת, זה דרך אגב בהפגנה שסיפרתי לך נגד האימוץ. עכשיו אני חייבת לציין שאין לי נכדים הומוסקסואלים, אני נלחמת על הנושא. אי אפשר לדעת, נכון, הם יבורחו. אבל בכל זאת הנפתי את זה, גם לי מגיע להיות סבתא גאה, כי אני חושבת שלכל אחד מגיע, ולא יכול להיות שאנחנו נשלום. אם זה קורה, זה קורה, בדיוק. זה לא קורה. זה לא משנה את המהות. ילד הוא טוב או לא טוב. אתם עם שני הקטנטנים, או זה לא, כבר לא? זה שני הזעתותים, כן. זאת קרן וניצן ובעלי. נראה לי שזאת התמונה האחרונה שיש נכון, לנו. נכון, נכון. אבל גילית לנו גם, חוץ מזה שאת עושה ספורט עם מדריך אישי. אני קצת מזייפת לאחרונה. קצת מזייפת, לא, כן. זה נורא חשוב, אנחנו יודעים. נכון. כדי לשמור על הבריאות וגם על הפיגורה, נכון. ככה טוענים. אבל את גם בשלנית. הייתי, נחמה. מה זאת אומרת? אני לא מתהדרת בנוצות. אין ארוחות משפחתיות עם כל השבט? יש ארוחות משפחתיות, אבל אני יכולה לומר לך שיש כל יום שישי ארוחה משפחתית, אבל היא נורא בסיסית. מה זאת אומרת? זה אוף, אם יש גריל, אז זה גריל, זה אורז, יש לי מתכון לתפוחי אדמה מאוד מאוד טוב, סלט תמיד צריך להיות, ולפעמים גם מוגה. דברים מאוד בסיסיים. פעם הייתי מבשלת. מה קרה? מוסקה ו... פנאי. אין לך זמן? פנאי, טוב, אבל אתם בכוח. עובדים 3 ימים בשבוע, לא. לבעל כל עם ישראל. מרוויחים 40,000 שקל בחודש ועובדים 3 ימים בשבוע. נחמה, אני קמה... על מה אתם מתלוננים בדיוק? ב3 ימים האלה אני קמה ב5, יוצאת ב6, מגיעה ב7, אוקיי. ולא חוזרת הביתה לפני 10 רגע. אני עוברת 7 ימים בשבוע. את יודעת שב3 ימים האלה, למשל לפני שבוע עבדנו יום אחד 19 שעות, יום אחר 12, בסך הכל עשיתי חשבון שב3 ימים עבדנו 42, שזה שבוע עבודה. זה שבוע עבודה. אבל אני רוצה רגע... ראשון וחמישי, זה לא אומר שאנחנו לא עושים שום דבר. פה ושם ועדות, גם וגם נפגשים עם הציבור. נפגשים עם הציבור, נפגשים עם אנשים. הבאת לנו מתכון של הוגה, שהיא הפייבורית שלה. נכון. אז אנחנו נראה את התמונה, את המתכון עם האילוסטרציה שלה,
עוגת פירות קיצית, אנחנו נאמר שאת המתכון המלא ואת הדרך להכין אותו, אנחנו נעלה בדף הפייסבוק של ערוץ הכנסת, ככה שמי שירצה, אבל מומלצת? אלה כל החומרים. כן, עכשיו צריך למהר. לא, יש עוד משהו, איפה הפירות? תראו לנו עוד תמונה מתוך זה. זה רק הבצק. זה רק הבצק. עכשיו צריך פירות. פירות יכולים להיות גם משמשים, גם אפרסקים, גם דרך אגב שזיפים. פירות עונה בדיוק. זה איך להכין את הבצק. בואו נראה את הבא, זה איך להכין את הבצק. אנחנו ראינו מילוי, הנה 12 רואים איך. יפה, אז אנחנו נראה ש... ואני ממליצה גם לאכול אותה כשהיא קצת חמה. קצת חמה עם גלידה או קצפת. או שמנת חמוצה, לא שמנת חמוצה. או אפילו יוגורט יווני. יוגורט יווני, זה... כזה 7% שומן בדיוק, מינימום. בדיוק, בדיוק. כן, זה... ואז זה אדיר, okay. זה קיצי, זה מרענן וזה נפלא. בדקה האחרונה שנותרה לנו, וכמו שאמרתי, המתכון ודרך ההכנה והכל יהיו בדף הפייסבוק של ערוץ הכנסת, בדקה שנותרה לנו. יאיר לפיד, מתאים לדעתך להיות ראש ממשלה? אנחנו חוזרים קצת לפוליטיקה לדקה הזאת. כן, הוא היחיד שמתאים היום להיות ראש הממשלה. למרות הזיגזגים שלא נמנה עכשיו, כי אי אפשר למנות את כל כך הרבה הזיגזגים שהבן אדם עשה. אז כמובן שיש לי תשובה לכל כביכול זיגזג. חלק מזה זה השמצות חסרות בסיס. חלק מזה אלה דעות. יאיר לפיד הוא היחיד היום שהוא אלטרנטיבה, אחרי שבנימין נתניהו ילך, וכמה שיותר מוקדם, יותר טוב. למרות שזו מפלגה לא כל כך דמוקרטית, כי הוא בוחר אותך, הוא יכול פעם הבאה, אם את דיברת עכשיו משהו שלא ימצא חן בעיניו, כמו שקרה בעבר עם עדי קול, שמצא את עצמה מחוץ לרשימה, את עלולה למצוא את עצמך מחוץ לרשימה. לכן את מתקלמת, את דף המסרים. נחמה, מעולם לא מצאתי את עצמי אומרת משהו שאני לא מאמינה. אני חולקת על דעתו במספר דברים, לא בהרבה דברים, ואני אומרת אותם בגאון, ובכל רם. הוא בכלל בלי חשש. תרשי לי להיפרד. אנחנו לפעמים... תני לי להיפרד מהצופים. אנחנו יושבים ליד, אני מצביע אדום והוא ירוק, או הוא אדום ואני ירוק. אני לא ראיתי את זה הרבה פעמים. קורה. תודה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי לפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. עוד שומעים אותנו. באמת, זה הרי לא הגיוני. כולנו יודעים שבסופו של דבר, אמנם אתם בחדר סגור, אתם מתווכחים, אבל בסוף אתם מצביעים רוב המקרים. כיד אחת. נחמה, זה פשוט אחת מהאגדות.